يا إيلي يا إيلي يا إيلي يا يا إيلي يا إيلي يا إيلي يا Oui, Vous faites partie du bus? voilà. Génial. Moi, je suis de Sefrou, Maroc. J'ai un site de Sefrou, Maroc. Ah, Sefrou, Maroc. Alors, j'aimerais bien que vous dites quelque chose. Pour Sefrou, Maroc? Oui. Ah, Sefrou, la fête des cerises, la bonne mahia de Sefrou. Oui. Voilà, bah, La écoutez, mahia Mastara. je souhaite une belle vie à votre site sur Oui. Sefrou et j'espère surtout qu'un jour on fera un petit voyage là-bas. Avec grand plaisir. Ezrat Hashem. Ezrat Hashem, Ezrat Hashem. Je suis très contente de vous voir après combien c'était? Il y a des 6 ans au moins. Oui, bon, il faut que je m'occupe, je ne sais pas du... Alors, attends, c'est en bas, vous descendez, je vois les gens du festival. Si tu seras libre après. לא, תשלמי אותי. שאף אחד לא יבוא. ברוכים הבאים לסינמטק בתל אביב. היום זה באמת, אפשר להגיד, אירוע יוצא דופן בתולדותיו של הסינמטק, שמקיימים רטרוספקטיבה ליוצרת של סרטים תיעודיים, לא קלים, ואנחנו מאוד שמחים. את מבינה מה אני מדבר? איזה, את מבינה הכל? מבינה. אתה מתרגם, בסדר. ואנחנו מאוד שמחים לארח את הבמאית היום כאן בסינמטק, איזה ג'ניני. ושמעתי ממנה שהיא דוברת לפחות 6 שפות. והכי מוזרה זה רוסית. אז זאת אומרת, פשוט מדהים, והיה תענוג להיות איתה היום, ואני רוצה עכשיו להזמין את דוקטור יגאל בן נון לומר כמה מילים, ואחר כך תעלה אורה. תודה לאלון גרבוז. כיוון שנתנו לי 5 דקות לדבר, אז כתבתי את הטקסט מילה במילה כדי לא לבזבז את הזמן. היוזמה, אולי בניגוד קצת למה שאמר אלון, היוזמה לפסטיבל הזה לא הייתה שלי, היא הייתה של אלון גרבוז, ומגיע לו כל הכבוד. אני באתי אליו באיזשהו רעיון מאוד כללי על סרטים מצפון אפריקה, ואומר לי, תשמע, למה שלא נעשה פסטיבל רק לאיזה ג'ניני, וקפצתי כמובן על המציאה, אבל הרעיון הוא כולו של אלון,
ועל כך באמת כל הכבוד. הערב נשמע מוזיקה, וגם נראה מוזיקה. מוזיקה שמוצאה ממרוקו. מוזיקה ביצירתה של איזה ג'ניני. מוזיקה שלא כל ישראלי מכיר. מוזיקה לא מערבית, אבל מוצאה מקצה המערב, מן המגרב הערבי מוסלמי. מוזיקה שונה מן הרפרטואר המזרחי הקלאסי, שבא אלינו ממצרים, מלבנון, מסוריה ומעיראק. היא שונה גם מן הז'אנר במוזיקה הקלה הישראלית, שמכונה מוזיקה מזרחית. לא מוזיקה אחת, אלא סוגות מוזיקליות רבות, מן הקלאסי עד למוזיקה הקלה. איזה ג'ניני מובילה אותנו קודם כל לחצרות מלכים, שם ניגנו את הרפרטואר הקלאסי של הנובה, או מוזיקת האלה, או מוזיקת אל-אנדלוס, מוזיקה שהתפתחה באנדלוסיה ושהיהודים אימצו אותה בצפון אפריקה בשירת הבקשות במאה ה-16. כך צמחה סוגת המטרוז, השירה הרקומה, צלעות שיר המשלבים עברית וערבית ביצירה אחת. המוסיקה האנדלוסית, כמו כל מוסיקה אומנותית, ובעיקר מוסיקה בת זמננו, אינה קלה לעיכול. היא דורשת ריכוז ופתיחות כדי ליהנות ממנה. למוסיקה זו תכונות רבות המזכירות במידה לא מועטה את המוסיקה האומנותית הידענית בת זמננו. לרוב היא נשמעת מינימליסטית. יש בה מרכיב של חזרה רפטטיבית, יצירה ללא מגבלות זמן, כאילו אינסופית. כמו בג'אז, יש ברפרטואר של הנובה גם חלקים אימפרוביזטוריים או אילתוריים למחצה. זהו המוואל. במוזיקת האלה ובז'אנרים שהושפעו ממנה, מתקיימת שירה דיאלוגית, שירת מענה בין הסולן לתזמורת. לא פלא שמוזיקת הגנאווה השפיעה על מוזיקת הפופ והג'אז המערביים. בעקבות 18 יצירותיה של איזה ג'ניני, המוקרנות בסינמטק תל אביב כאמור ובשלושת הסינמטקים הנוספים, ציבור חובבי המוזיקה הישראלי יאמץ אולי למילון שלו מושגים חדשים כמו גנאווה, במברה, חמדשה, כולם מסדרים מיסטיים, סופיים, או למשל העייתה, שהיא שירת נשים המבוצעת בידי שיחת, או המלחון, או השעבי, שהם שירה עממית השואבת את המלודיות שלה מן הרפרטואר האנדלוסי, או את סגנון הררנטי, סגנון אנדלוסי שהגיע למרוקו מגרנדה. חלקי הנובה, כמו למשל הטושיה או המוואל ועוד, ואני מקווה שחלק מהמונחים האלה יהיו יותר מוכרים לציבור של חובבי המוזיקה בארץ. וכמובן, שירת המטרוז, שיוצרת רקמת יחסים הרמונית בין העברית לערבית, אבל לא רק, אלא גם בין יהודים למוסלמים, כפי שנראה באחד מן הסרטים של איזה ג'ניני היום. אני מרשה לעצמי השוואה חוץ מוסיקלית. מי שביקר במוזיאון תל אביב או במוזיאון ישראל בשנתיים האחרונות, לא יכול שלא להבחין בזרם אוצרותי חדש, ככיוון אומנותי שקורא תיגר על האומנות המערבית של מרכזי האומנות בניו יורק, ברלין וברומא. היום המבט מופנה כלפי אומנות עדכנית המתבצעת בעולמות חדשים לחלוטין, ביפן, בהודו, בתאילנד, באיראן, בסין, בדרום אפריקה ובניו זילנד. אולי מחר התרבות הישראלית תפנה את מבטה לנכס המוסיקלי האנדלוסי ותעשיר בו את יצירתה. אולי נשכיל לדלות פנינים מרפרטואר זה, כך התרבות הישראלית תצא נזכרת,
ולעיזה ג'ניני יהיה חלק נכבד בתרומה זו. הערב ג'ניני לוקחת אותנו בין השאר לכפר אולד מומן, בדיוק כפי שלקחה לשם את בני משפחתה, לכפר הולדתם של הוריה. אם תרצו, מדובר בצור מחצבתה, אם תרצו, מקור השראתה, ואם נרצה, זהו הכפר בו רבים מאיתנו נולדו, ולא חשוב אם במרוקו או במקום אחר. זאת ילדותנו וזה גורל משפחותינו בעידן הגלובליזציה והרגיונליזציה. אני מאחל לכם צפייה מהנה, ונזמין את כלת הפסטיבל עיזה ג'ניני. כמובן שמה ששמעתם עכשיו זה רק אפס קצור מכל המאמר שמופיע בחוברת, שגם הוא מקוצר, אז מי שלא הבין מה שנאמר פה יכול לקרוא שם ולא להבין עוד יותר. אז זה מאמר חשוב, מדעי, מלומד, אבל באמת רק לאנשים שמאוד מבינים, אז אבל תוכל להסביר לנו כולנו את מה שכתוב. הסרטים אולי ירחיבו יותר, כי זה באמת, אני קראתי את זה וזה היה קשה מאוד. אז, אבל תודה רבה. עכשיו, ככה, לפני שאנחנו מתחילים את הדיבורים, אני רוצה לתת משהו קטן בשם הסינמטק. כן, אני רוצה לתת משהו, מזכרת קטנה לעיזה, שזו חמסה מיוחדת, שבה בנוסף לכל התכונות של החמסה, יש בה גם את יונת השלום. זו מילה שלא כולם מכירים אותה, אבל אנחנו לאט לאט. אז תודה רבה. אחר כך ישאלו אותה אם קיבלה מתנות ביציאה משדה התעופה, ויעצרו אותה ל5 שעות. כן. אז זה תודה רבה. Bonsoir, merci d'être là, c'est un très grand moment. J'ai écrit quelques petits mots pour la circonstance. Il y a une trentaine d'années, j'avais eu le privilège d'être invitée par la Cinémathèque de Jérusalem. Et pour présenter un film, le film Trans, qui a été suivi d'autres, et c'est la première fois que, avec une certaine émotion, je me trouve ici pour la première fois à la Cinémathèque de Tel Aviv. Ceci, je le dois à Alon, qui est là, et à Igal Binoul, qui était venu me voir un jour à Paris pour me dire « Est-ce que tu pourrais nous aider à faire un festival sur les films du Maghreb ?» זה הודות לשני אנשים, כמובן אלון גרבוז ויגאל בן נון, שבא אליי יום אחד לפריז כדי לשאול אותי האם את מוכנה לעזור לנו להכין פסטיבל על סרטים מהמגרב. Et puis il est revenu quelques temps après et il me dit eh ben, on va pas faire un festival des films du Maghreb, on va faire un festival Isa Genini avec tous les films sous-titrés en hébreu. הוא חזר אחרי כמה זמן כדי להגיד לי, טוב, אנחנו לא הולכים לעשות פסטיבל על סרטים מהמגרב, אלא פסטיבל עיזה ג'ניני, כשכל הסרטים שלה יהיו מתורגמים לעברית. Alors je n'arrivais pas à le croire, mais j'ai fait comme si c'était vrai, et j'ai préparé tout le nécessaire pour ça.
לא האמנתי לו, אבל עשיתי את הכל כדי שכאילו שזה אמיתי, ועשיתי את כל ההכנות לשם כך. Et d'ailleurs, je dois à cette occasion vraiment remercier l'audace qu'a eu Alon et toute son équipe, ainsi qu'Igal, de préparer un festival rien qu'avec des films documentaires d'un seul pays qui est le Maroc et donc réalisé par la même réalisatrice. אני מודה לאלון גרבוז כמובן שהסכים לעשות פסטיבל רק מסרטים דוקומנטריים וכולם ממרוקו וכולם על ידי במאית אחת. Et votre présence ici ce soir prouve qu'ils avaient vraiment raison. Voilà. והנוכחות שלכם הערב מוכיחה שהם צדקו. Et j'espère que les autres soirées, vous ferez l'honneur et le plaisir également d'être présents et d'amener vos amis et votre famille. ואני מקווה שגם בשאר הערבים אתם תבואו ותבואו איתכם חבריכם ומשפחותיכם. Voilà. Alors, en fait, c'était d'autant plus audacieux que dans ces films-là, les seules vraies vedettes sont des gens simples, des paysans, des artisans, mais qui en même temps sont des vrais artistes, comme vous allez pouvoir le voir dans certains films. מה שנועז בסרטים האלה זה שהם מטפלים באנשים פשוטים, כפי שאתם תראו את זה במספר סרטים. Donc je considère cette invitation bien plus qu'une invitation à un festival. C'est une invitation à une rencontre particulière. לכן אני מתייחסת להזמנה הזאת לא רק כפסטיבל, אלא למפגש מיוחד. C'est une invitation à une rencontre importante entre des êtres et leurs racines et leur terre d'origine. הזמנה למפגש בין אנשים לבין ארץ המוצא שלהם. C'est une rencontre entre une culture et d'autres cultures, et Dieu sait qu'elles sont nombreuses en Israël. מפגשים בין תרבויות, ואנחנו יודעים כמה שהן רבות בישראל. Et c'est une rencontre entre moi et mes racines, certainement très profondes et très anciennes, ici en Israël. Donc pour tout cela, je voudrais vous dire toute ma gratitude, tous mes remerciements et tout le succès que j'espère à cette entreprise. Merci. Une vie d'une manière absolument parfaite, harmonieuse. Et le deuxième film, c'est Retrouver Oulad Moumen. Quelques personnes de ma famille et de mes amis qui sont ici présents le connaissent, ont déjà vu ce film. D'abord, je les remercie d'avoir fait le voyage jusque-là et je pense qu'ils seront contents de le revoir. הסרט הראשון יהיה על מפגש בין שני אומנים, האחד רבי חיים לוק והשני עבד אל סדק שקרה שנפטר בינתיים. זה הסרט של המטרוז, המפגש הזה בין עברית וערבית, והסרט השני, כפי שיש כמה בני משפחתי פה, זה אותו מפגש שקיימנו בכפר הולדתה של משפחתי, הולד מומן. עכשיו, בתום שתי ההקרנות אתם מתבקשים להישאר, ואיזה ג'ניני תשמח לענות לשאלות הקהל, ויגאל אתה צריך לעזור קצת אולי בתרגום, אז צפייה מהנה, תודה רבה לכולם. كيف نعملنا بس
En novembre 88, à Paris, un concert exceptionnel réunit au Centre Rachi le rabbin Haïm Louk et l'orchestre de Abd Sadr Shaqara, venu spécialement de Tétouan. C'est Abd Sadr Shaqara, Abdallah le luthiste, Reda, Haïm Louk et l'ensemble de l'orchestre s'accordent d'emblée, c'est qu'ils sont tous nourris à la même source de la musique et du chant arabo-andalou. דוד בוזגלו גם כתלמיד חכם גדול, אבל הוא ידע טוב מאוד את המקור של המוסיקה האנדלוסית. אני יודע שהרבה מאוד אנשים גדולים אצל הערבים שבאו לשאול אותו, ואני ישבתי שם, עוד הייתי בן 13, בן 12, באו לשאול אותו מי צודק יותר, האם לשיר את זה ככה או לשיר את זה אחרת. Le professeur Haïm Zafrani consacre toute sa vie à mesurer l'immensité de ce patrimoine commun. La musique fait partie d'un espace de convergence mystique judéo-musulmane qui n'appartient pas seulement à l'espace marocain, mais à l'espace de l'Occident musulman, dans lequel j'inclus l'Andalousie. Cette analogie ne se situe au niveau de la musique, mais elle se situe évidemment surtout au niveau des textes. Depuis 2 ans, je travaille avec certains de mes étudiants musulmans à identifier un certain nombre de textes poétiques juifs qui servent à une liturgie des grands jours, quand on les compare avec des textes de poésie mystique musulmane, on trouve une identité exceptionnelle. Cette identité se trouve non seulement dans le fond, mais également dans la forme. L'une est en hébreu, l'autre en arabe. Peut-être une pièce qui comporte des strophes en langue hébraïque suivies de strophes en langue arabe.
ou encore un vers, une ligne prosodique en hébreu suivie d'une ligne prosodique en arabe. Les vers ou les strophes hébraïques expriment cette centralité religieuse juive, c'est-à-dire l'exaltation de Dieu, Image éloquente de l'identité et du dialogue, les vocalises des solos de Mawel accompagnés de musique soulèvent dans le cœur du public transi une émotion sans frontières. Chaque année, le dernier soir de Pâques, une table exceptionnelle est dressée avec toutes sortes de symboles. Du blé pour l'abondance, des fèves pour la fertilité, des œufs pour la fécondité et des douceurs pour la joie. Cette antique coutume juive vient du Maroc. Elle rappelle les vieux mythes païens de la nature et accueille en réalité l'éternel retour du printemps. Avec mon mari Youssef, dit Gersh, nous avons essayé de les maintenir vivantes à travers les migrations qui ont régulièrement marqué notre vie et celle de nos enfants. Dès l'âge de 12 ans, je fus promise en mariage à Youssef, mon aîné de 15 ans. Je garde de mon mariage un souvenir merveilleux. C'était magnifique. La fête était grandiose, tout le monde dansait, les vivants et les morts. Toutes les familles se sont regroupées pour construire le rabbin, lui qui avait le bétail. De quoi vivaient-ils? Ils achetaient des récoltes de fruits sur pied, ils en faisaient le commerce à d'autres mulets. Après la saison des pastèques et des raisins, ils achetaient des olives. Terminé, on apportait les olives au pressoir qu'on avait construit. Une femme très pieuse. Après Anne, ma fille aînée, j'ai eu Suzy, puis Messonnier. Après, j'ai eu mon garçon, mort de la rougeole à 1 an et demi. Le Maroc, alors empire chérifien, est placé sous la protection de la France.
l'unité forme ses troupes, encourage à la conquête coloniale et promet le pays à un avenir radieux. C'est dans les riches plaines de la région de Casablanca que nous nous installons. À Boucheron naissent nos 3 enfants suivants. Albert, Annie, Esther. Notre vie était réglée entre jour de semaine et jour de Shabbat le samedi. Les jours de la semaine, on se nourrissait simplement. Et le Shabbat, on faisait cuire des poulets avec des olives, de la viande. Les indolets de nous-mêmes. Dans les années 30, Casablanca, capitale économique du Maroc, est le pôle d'attraction de toutes les ambitions. Depuis les années 20, ma mère s'était installée à Casablanca. Elle avait emmené avec elle Anne, ma fille aînée. Très tôt, elle lui a fait apprendre la couture. Sur ma route, je rencontre des membres de ma famille restés au Maroc que je questionne sur nos aïeux communs. Nos mères, nos grands-mères, puisqu'on a les mêmes, ne parlaient que par proverbe. Et ma mère, elle disait toujours Zra, voilà, ça c'est. Mais ça, non, c'est pas les proverbes, ça c'est des paroles vraies. Si on les analyse, on va les trouver vraies. Parce que nos parents, ils ont toujours dit des paroles vraies. Seulement, nous on ne faisait pas attention. Et aujourd'hui, si on fait le recul, c'est comme ça. Est-ce la vérité de cette parole? Le blé a beau tourner autour, il finit toujours par tomber dans le trou de la meule qui me ramène au Lusitania. Chez nous, tout commence par une pensée pour les absents. Les présents, ce jour-là, sont venus de New York, Mexico, Dallas, Austin, Rome, Paris. Quelle joie infinie de sentir à nouveau le sol de Oued-Oumen vibrer sous les pas de nos enfants et de nos petits-enfants. Que Dieu les bénisse et les protège. Happy birthday to Lisa. Happy birthday to يحميني رباني من قلبي ربي فوقاني בבקשה, אם יש לכם שאלות
ליזה ג'ניני בקשר לשני הסרטים, אולי בעיקר בשביל הסרט השני. זאת ההזדמנות. נתחיל, בבקשה. אם יש מישהו מהמשפחה שעלה לישראל, est-ce qu'il y a quelqu'un de ta famille qui a émigré en Israël? Alors, de ma famille la plus proche, c'est-à-dire mes frères et sœurs, non, à part Mimi qui est venue 1 an, nous n'avons pas émigré en Israël, mais en revanche, mes oncles, mes tantes, mes cousins, mes cousines, donc d'ailleurs certains sont ici présents, eux sont... Ça, en réalité, ça a été le vœu de mes parents, je vais te donner un peu. חוץ ממימי שעלתה למשך שנה אחת לארץ, אף אחד מהאחיות או אחים שלי לא עלה, אבל לעומת זה דודים, דודות והרבה מהמשפחה שלי שחלקם יושב ברגע זה פה, כן עלו לארץ. En fait, quand mes parents, comme vous pouvez voir, mon père espérait venir en Israël et on était en transit à Paris pour venir en Israël, mes parents et moi. Mais à Paris, mes sœurs nous ont retenus en disant vous allez rester là, on va s'occuper de vous. Et voilà, donc c'est comme ça que notre vie s'est faite à Paris. הכוונה הראשונית הייתה שאנחנו עם ההורים שלי היינו צריכים לעבור דרך פריז כדי לעלות לישראל, אבל כשהגענו לפריז נתקענו שם ואי אפשר היה כבר לצאת מהמקום ונשארנו במקום. בבקשה, כן. Dans la perspective d'ensuite, qu'est-ce qui est pour toi si important de retourner à Ouled? En fait, je ne suis pas retournée à Ouled Moumen d'une façon intentionnelle, c'est en retrouvant l'histoire de mes parents que j'ai appris un peu l'existence d'Ouled Moumen et que j'ai cherché à... Parce que, en fait, comme je crois beaucoup de personnes de cette génération et de cette époque-là, on vivait à côté de nos parents. Enfin, moi, je ne connaissais pas vraiment leur histoire. Et comme en plus, je suis née à un moment où ils étaient déjà âgés, donc il y avait tout un pan de leur histoire qui m'échappait complètement. Et que tout d'un coup, à la faveur de ce retour au Maroc, j'ai eu envie d'en savoir plus et j'ai eu envie de connaître en fait qui étaient mes parents. תמיד חייתי לצד ההורים שלי, בעצם נולדתי בקזבלנקה ולא הכרתי את ההיסטוריה של ההורים שלי, ורק יותר מאוחר בעצם התחלתי להתעניין בתולדותיהם של ההורים שלי, וכך בעצם התחיל העניין של חזרה לאולד מומן. J'ai eu de la chance parce que quand on a fait cette interview que vous voyez en noir et blanc dans le film, elle a été faite en juillet 1975. À l'époque, moi je ne faisais pas de film, mais j'ai demandé à un ami de me filmer cette interview. Et mon père est décédé en mars 1976. יש איזה קטע בשחור לבן משנות 75-76, שאז עדיין לא עסקתי בקולנוע וביקשתי מישהו שיצלם, ואז בעצם זה הצילום האחרון של לדרניה פילם אירופה en 76. זאת הפעם היחידה בעצם שצילמו את ההורים שלה. Tu développes, tu comprends sur le Maroc dans tous ses plans. En fait, ce qui est important pour moi, c'est de ne pas tomber dans l'album de famille, c'est-à-dire de rester uniquement dans l'histoire de ma famille. C'était ma famille dans sa trajectoire, dans sa diaspora, aussi bien interne au Maroc que externe au Maroc, mais prise dans l'histoire, disons, du Maroc lui-même. C'était important de pouvoir voir cela aussi d'un point de vue historique, dans quel contexte cette
يا